שלום לכם, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב. שלום לך, ניצב משנה אבי וייס. שלום ונקווה ליום טוב, אבל אי אפשר לדעת, אנחנו באמצע מלחמה. אבל נגדיר את זה, נקווה לימים טובים ולא רק ליום טוב אחד. אני בטוח שאתה מסכים איתי. שמע, אנחנו מכירים זה זמן, ואני לא ידעתי שאתה היית חטוף. חטוף, זה הגדרה, אני הייתי יותר מזה. אני הייתי נהדר. הייתי נהדר 30 יום, ויותר מזה, ההורים שלי ישבו שבעה, בפני שמישהו שיצא משדה הקרב דיווח עליי שנהרגתי. ובתקופה היא לא היה בכלל מי שטיפל במשפחות, והם ישבו ככה שבעה לחלום שגולדה או דיין או איזה שר, קצין בכיר יטפל בהם, לא היה דבר כזה בכלל, אני טוב. הייתי בשבי המצרי. שמע, בוא נעצור כאן, אני רוצה עוד לחזור לעניין של השבעה והמשפחה ואיך אחר כך חכה. ספר לי על היעדרותך, מאיזה רגע אתה נעדר ובידיים של מי אתה? אני נעדרתי בקרב של חטיבה 600 של אריק שרון, שחלק מהאוגדה של אריק שרון, היינו בהסתערות בצד הזה של התעלה, במתחם שנקרא מיסורי, שזה מוכר בשם החווה הסינית, זה היה אחרי הכישלון של הצנחנים, יום לפני הפסקת האש, נכנסנו למערב, החטיבה הושמדה ואני נפלתי בשבי המצרי. בידיים שלהם העבירו אותי לקהיר, וכדומה, יצאתי במזל, הייתי יוצא מת משם, מפני שהארמיה השלישית הוקפה, וזה היה הדרך הנכונה שאז החליטה ההנהגה לקטר את הארמיה השלישית, והם עמדו בפני בעיה של מים, אוכל וכדומה, והתנאי שלנו לשחרור מים ואוכל לארמיה השלישית זה שחרור השבועים, ולכן אחרי כחודש בשבי חזרתי באלונקה לבית החולים שבו הייתי עוד חודש, גם בבית החולים שלא תחשוב, לא ראיתי את, לא את גולדה ולא את דיין ולא אף בחור, ולא היה מי שיטפל במשפחות. הדבר שונה היום, יש פה תקדים ממש בינלאומי ייחודי לישראל שהתקבל לפני כמה ימים, וזה בהסכם בין משרד הביטחון לביטוח לאומי, המשפחות של החטופים והנעדרים מקבלים מעמד של משפחות שכולות. יש, אם תרצה אני אפרט את ההטבות, אני יכול להגיד לך שהם מקבלים הטבות יותר ממני, כי נכי צהל ושבוי, הם מקבלים סל הטבות ענק, מהרגע שהוכרז כנעדר או חטוף, וזה בהחלט מעטפת יפה, קודם כל גם נתניהו ראה אותם, גם הנשיא ראה אותם, גם הממונה על השבויים ראה אותם, אז זה היום טיפול אחר לחלוטין מה שהיה אז, וטוב שלמדו את הלקחים, וכרגע יש מערכת אחרת. זה כמובן לא מביא לשחרר אף אחד, אבל אני אתייחס כרגע לבעיות של השחרור והטיפול בחטופים. צריך להבין, אנחנו עובדים מול ארגון טרור, אין להם מחנה שבויים עם גישה של הצלב האדום, הם מפוזרים, חלק אצל המשפחות, חלק במנהרות, okay. וחלק אולי במתקנים אחרים של החמאס, אז זה לא ארגון שפועל כמו צה"ל, כי אצלנו שתפסנו חטופים, שבועים וזה, אז הם הולכים למחנה מעצר שלצלב האדום יש גישה. שם אין דבר כזה, אנחנו רוצים מוצר מתן. אני רוצה, ארגון טרור שצריך לטפל אחרת לגמרי. אגב, זה חלק מההכשרה שלי, אני ספיישל אייג'נט, זה תואר שמקבלים בארצות הברית למי שמתמחה בתחום של טיפול בבני ערובה וחטופים, ועברתי את ההכשרה הזאת מטעם ממשלת ארצות הברית, זה היה בלואיזיאנה, ושם קיבלתי את התואר, וחלק מהעניין הזה אגב, זה מסביר, ראו את החטופה אתמול, לוחצת okay. יד למחבל. זה שמה, תופעה עצור את השטף. שים פה תחנה, נחזור לנקודה הזו, אני רוצה להבין מה זה, מה לומדים שם, וגם איך לטפל ואיזה עצות יש לך, אבל אני רוצה עוד לפני כן. אנחנו הגדרנו פה, מטעם המטה שלנו כאן, מיומנו של חטוף. אתה רואה את עצמך חטוף או שבוי? הייתי גם וגם, מפני שהייתי בגדר נהדר, לא ידוע עליי. אז בגלל שלא ידוע עליי, אז אתה יכול לחשב את זה כחטוף. מלבד זאת, עברתי תהליכים של עינויים, והייתי ממש על סף מוות. וזה הדרך לחלץ אותי, הייתה אז נכונה, וזה ההקפה של ארמיה השלישית. אוקיי, אמרת זאת.
תגיד לי, מה ההבדל בהגדרה בעיניך, ואתה מומחה, ואתה עברת את החוויה הזו, אתה מומחה משני הכיוונים, מה ההבדל בין חטוף לבין שבוי? חטוף זה אדם שהוא לא חייל, ולא היה מוכן לסיטואציה הזאת, ואין עליו את הכללים של אמנת ג'נבה. ואנשים בישראל קצת התבלבלו במאבק שלנו, ולא הצליחו להסביר את זה גם לאמריקאים. אמנת ג'נבה עוסקת בכמה מצבים. אחד המצבים זה טיפול בארגון שמבצע חטיפות. בארגון שמבצע חטיפות יש פרוטוקול אחר לגמרי, ומותר לעשות מצור בלי לתת להם אוכל, מים, דלק וכדומה, וזה לפי כללים, והכללים הם גם מקובלים אצל האמריקאים, יש להם כללים שמקובלים בכל העולם המערבי, שמצור זה כלי לחימה במקרה של חטופים. זה שונה לחלוטין מאמנת ג'נבה שחלה על חיילים שנלחמים ונופלים בשבי של האויב, ואז חלים כללים אחרים לגמרי. אז חטופים יכולים להיות גם במקרה פלילי, שחוטפים אנשים בבנק או בשור. כשהיית שם, אתה לא ידעת להגדיר חטוף, שבוי וכיוצא באלה, נכון? מה, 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 מה עובר עליך שם מבחינת, אני רוצה להבין, ראש של שבוי או חטוף, מבחינתי כרגע בשיחה אינוח, מה עובר עליו? מה הוא חושב? מה התקוות שלו ליום המחר? דבר. אני הייתי בטוח שאני ימות, לא ידעתי רק את הדקה, זאת אומרת, זה היה בשבילי חד ערכי, עוד ואני הכרתי את הסיטואציה הזאת, ולא ידעתי שהוכרזתי כנעדר, אבל ידעתי שאין לי שום קשר לשום דבר חיצוני, לא צלב אדום ולא כלום, אז הערכתי שאם אני אמות שם, אגב, לידי חיסלו שבועים, סך הכל חיסלו חלק ממש מול העיניים שלי, סך הכל 9 שבועים, אז אני ידעתי שהזמן שלי הוא שאול, ואני השלמתי עם המוות. זאת אומרת, זו הייתה השלמה מוחלטת עם זה שאני מת. תגיד לי, מתוך הפרספקטיבה... אוקיי, מתוך הפרספקטיבה הזו שלך, שאדם יושב מבודד בידיים של כוחות הרשע בהם הוא נלחם דקה קודם לכן, או שבוע קודם לכן, ואתה רואה את הקץ לנגד עיניך, מה אתה חושב עובר עכשיו על השבועים החטופים שלנו? אותו דבר, ואני רוצה להגיד דווקא על משהו יותר חשוב, וזה על המשפחות ובני המשפחה של השבועים. יתאו אותם בצורה מחפירה, ומסיתים אותם כבר מהרגע הראשון לצאת נגד הממשלה ונגד ביבי, וזה מסכן, אני חוזר, זה מסכן את החיים של בני המשפחה שלהם שהם חטופים. למה זה מסכן? בפני שאנחנו עוסקים במסע ומתן מול ארגון טרור. ברגע שהארגון הטרור רואה שהצד השני יש בו בקיעים, יש בו מאבקים, יש בו שנאה כלפי הממשלה מצד המשפחות של החטופים, זה מעלה את המחיר. ברגע שאתה מעלה את המחיר לצד השני, אז אתה מונע הגעה להסכם, ואתה מונע הגעה להסכם רציונלי. אבל אם יש מנופים בצד אחד, והצד האחד הזה, זה המתכוון שלנו, הוא יצוק וכולם עומדים איתן, אז היכולת שלך לנהל מסע ומתן היא הרבה יותר טובה. זו אותה טעות גם שיוצאים נגד תת-אלוף גל הירש. הוא מנהל מסע ומתן, והצד השני צוחק ממנו, אומר, השבועים בכלל... בני משפחות, החטופים בכלל לא מכירים בך, וטוענים שאתה לא מתאים. זאת אומרת, מחלישים את העמדה שלו מול הצד השני. אי אפשר לנהל מסע ומתן מוצלח מול ארגון טרור, אם הצד שמנהל את המסע ומתן, הצד השני חושב שהוא מטומטם או חסר כוח, או לא מתאים וכדומה. זה נזק שיכול לפגוע בצורה ממשית בחיים של החטופים, וחשוב להדגיש את זה. חד ערכי. חשוב שבני המשפחות של חטופים יפנו את הזעם שלהם לצלב האדום, לטורקיה, לקטר, איך קטר יצאו לחוץ לארץ, לאום וכדומה, שיפגינו שם מול המשרדים של קטר, ויעשו את הפעולות הנכונות כדי להעצים את הכוח שלנו מול המחבלים. כי בלי זה אין סיכוי לעשות מסע ומתן הגיוני שאפשר לנצח בו. אתה יכול לדבר איתנו אם אתה רואה את זה, אם יש לך, הייתי אומר, סנסורים לעניין הזה, מה נקודות הלחץ שלנו עליהם?
כן, זה ברור. זה, אני הזכרתי קודם את הסיפור של הארמיה השלישית ואת החוקי המלחמה שנגזרים מאמנת ג'נבה שחלים על ארגוני טרור, וזה גם פונקציה שהתפתחה בכל הנושא של המסע ומתן עם ארגונים של טרוריסטים או מי שמחזיק בני ערובה. אני מומחה כמובן למסע ומתן עם בני ערובה, אתה צריך להיכנס לראש שלהם ולדבר בגובה הראש שהם יחשבו שאתה איתם ואתה חזק מהם. בלי זה אין יכולת לנהל מסע ומתן אפקטיבי. לכן אבי, זו הטקטיקה. אבי וייס, כן. זו הטקטיקה. דבר איתי נכון. בבקשה ממך עכשיו על נקודות הלחץ, האם יש לנו בידינו נקודות לחץ עליהם. בהחלט. קודם מה כל, הם נקודות הלחץ? אין מחבל שלא רוצה לשמור על החיים שלו, זה גם מאוד ברור. אין מחבל שלא צריך לאכול, לשתות ו... הם צריכים גם דלק, עכשיו ראינו שיש להם רזרבות של דלק, והוא צריך חשמל, מעברירים, זאת אומרת עברור לתוך המתקנים התת-קרקעיים שהוא נמצא בו וכך הלאה. מצור, בהחלט בעניין הזה אני מסכים ב-100% עם ידידינו אלוף במיל בריק, בעניין הזה אני 100% איתו, למעט נקודה אחת. הוא אמר, בריק, שהוא מוכן שיחזירו את כל המחבלים שנמצאים בבתי הכלא בישראל, ייתנו להם ואחרי זה נהרוג אותם. אני לא מסכים לגישה הזאת, מפני שהוא לא מומחה לנקודה הזאת. אסור לך להגיד מראש לאויב שלך, במקרה זה חמאס, מה אתה מוכן לוותר? אתה חייב להשאיר את זה עמום, יותר מזה. אני סבור שצריך לעשות משהו שאני חושב שאולי התחילו בו או לא, כי יש איזה צו איסור פרסום, אז אני לא יודע את הפרטים, להתחיל להעמיד לדין את כל המחבלים, כל מחבל שרצח, טבח, אנס וכדומה, להעמיד אותו לדין ולהוציא פסק דין של מוות. ואם הם יהרגו שם בני ערובה, להוציא אותם להורג לפי פסק דין ישראלי. וזה קיים בחוק. יש בחוק, בזמן מלחמה, פסק דין מוות למחבלים שמבצעים פשעי מלחמה מסוג הזה. אז צריך להעמיד אותם לדין ושיהיה לנו קלף בידיים שלנו, שהחמאסניקים שתפסנו, ותפסנו מעל 200, עד כמה שאני מבין, שהם יעמדו לדין ורובם מודים, ראינו סרטונים שיצאו, הם מודים במעשה הטבח שהם עשו, אז פשוט להעמיד אותם לדין, גזר דין מוות שיהיה תלוי על הראש שלהם, והם כרגע פתאום בני ערובה שלנו. אז ככה שאתה עם קלפים אצלך, של בני ערובה אצלכם, אז אתה יכול לנהל מסע ומתן מעמדה של כוח. אנחנו אמורים לחשוש לחייהם? זה מה שאתה אומר? זה יכול להיות. תראה, הם נמצאים חלק בתוך הבונקרים וחלק אצל משפחות. אמנם היום הפיצו איזה קרוס שמה שכל מי שימסור מידע, אז צה"ל לא יפציץ את הבית שלו. לא טוב, זה קצת דמיוני, אבל הם יכולים להיפגע, מפני שהם נמצאים גם בתוך משפחות, נמצאים אולי גם בבתי חולים, נמצאים במנהרות, ואם נתחיל לפוצץ מנהרות, אז זה יכול בהחלט להיות דבר כזה. לכן חשוב מאוד שתהיה כאן לכידות, לכידות של המשפחות, של הממונה על השבועים, של יחידת צה"ל שמטפל בזה, וכל הגורמים, כדי שנראה חזקים, ויהיה לנו את הקלפים, ציינתי אחד הקלפים, להעמיד אותם לדין, ולתת להם גזר דין מוות, לסגור מים, חשמל, אוכל וכדומה, כי מצור... ובמילים אחרות, מה שאתה אומר, שאתה נגד מתן ברגע זה, אפשרות לציוד הומני, לסיוע הומניטרי, להיכנס פנימה לתוך עזה. אתה נגד זה. נכון, למעט נקודה אחת, אנחנו אישרנו מתחם שנקרא מואסי, זה כרגע איפה שהיה גוש קטיף לשעבר, וגם כנראה המצרים מוכנים לעזור בעניין הזה, שטח סטרילי שבו האוכלוסייה תוכל להתרכז. לאוכלוסייה הזאת, היות ואנחנו אמרנו להם, תהיו שם, אז לאוכלוסייה הזאת צריך לאפשר כמובן מים, חשמל וטיפול רפואי, אז אי אפשר להתנער מהקטע הזה של אזרחים שהלכו למואסי. אז זה אני פחות או יותר חושב שכן אפשר להסכים, אבל כל השאר שזה צפונה וכל רצועת עזה, עיר עזה וצפונה כמובן שצריך להילחם okay. בהם בכל הכוח, לסגור את זה הרמטית. אגב, אם אפשר יהיה לנתק את הקטע הזה של המואסי מהצפון, זה כמובן יהיה אפשרי, אני חושב okay. שחושבים על זה. אבי, ספר כן. לי בבקשה מה זה הלימודים האלה. מימי לא שמעתי על זה שיש לימודי התמחות בשבויות, כן. או איך קוראים לזה? תגיד לי, אני לא כן, יודע לקרוא... צריך להבין שזה נלמד דרך הרגליים בארצות הברית,
בכל מיני תהליכים, אני לא רוצה להזכיר את הכל, אבל יש אירוע שחרוט אצלם שנקרא וויקו, שזה התאבדות המונית שקרתה, נכון. והיו עוד כמה אירועים כאלה, ואז הם בעצמם, בארצות הברית, בעיקר מוביל את זה, ה-FBI, גם סוכנויות ממשלתיות אחרות, מובנים הכשרה איך להתמודד עם חוטפים ומחזיקים בבני ערובה מכל סוג, בין טרוריסטים ובין עבריינים. ויש לזה גישות, אגב, הן מאוד דומות, גם טרוריסטים וגם בני ערובה, ההתנהגויות הן דומות, גם נושא של שטוקהולם, תסמונת שציינתי, זה קיים בכל הסוגים של בני ערובה, ופשוט פתחו לזה קמפוס, שזה כפוף לאוניברסיטת לואיזיאנה, ואני הוזמנתי על ידי ממשלת ארצות הברית במסגרת השירות המשטרתי שלי לעבור את ההכשרה הזאת, ולצערי אני גם יצאתי לפנסיה שנתיים אחרי ההכשרה, אז כך שהקימו בסוף במשטרה היחידה שלמדה את זה, והיום עושים את הקורסים האלה בתוך מדינת ישראל, אבל הקורסים הראשונים לאנשים שעוסקים בזה היו בארצות הברית. בארצות הברית. אוקיי. Okay. ניצב משנה אבי וייס, למדתי עליך משהו חדש, אותו לא ידעתי. לא ידעתי שהיית חטוף שבוי במלחמת 73. העיקר שאתה בריא ושלם ואיתנו כאן, הבה נקווה ונתפלל שיבואו ימים טובים יותר. כן, משפט אחרון. עוד מילה אחת, חייבים להתחיל את מערכת המשפט, מפני שיש שם המון משפטים שבהם הנאשמים או העדים המרכזיים הם חטופים או מגויסים או בני משפחה שנהרגו, חייבים לנקות את זה ולעצור את כל המשפטים האלה, וצריך לעצור את זה היום, כי זה הופך להיות אבסורד. וכבר יש גם בתיק בזק שאחד הנאשמים ביקש בית המשפט, הבת שלי נהרגה, תעזבו אותי כרגע. בתיק הצוללות דוד שירן ביקש, תעזבו אותי, לא, העורך דין שלו ביקש, הוא אמר, הוא מגויס משרד ראש הממשלה, לא יחזור. עכשיו, איך ביבי בכלל יתעסק עם המשפט שלו? צריך לעשות התחול כרגע למערכת, ולחשוב איך לא פוגעים במשפחות האלה של ההרוגים, okay. הפצועים ומגויסים. אבי וייס, תודה רבה לך, ושלום לכם, גבירותיי ורבותיי, ולהתראות.